קודם כל אני תודה רבה ליעל, ואני מאוד מתחברת למה שאומרת לגבי, אני לא הייתי קוראת לזה תחרות, אלא איזושהי יושרה שלנו בתור בעלי מקצוע לחשוב שאנחנו עושים את העבודה שלנו בצורה הכי טובה ויעילה. וחלק מזה זה באמת לבדוק האם מה שאנחנו נוגעים באמת אנחנו המקום הכי טוב. יש לזה כמה היבטים. אני לא מדברת על היותנו ארכיונאים בארכיון מנהלי, בחלק של המנהלי, כשבאמת אני מקבלת חומרים מיחידות העירייה ואני מחויבת באמת לנהל את זה כמו שצריך. אני מדברת על כל אותם האוספים שאנחנו מקבלים. יש כאן כמה היבטים. אחד באמת, האם זה המקום הראשוני שיחשבו אליו כשיחפשו חומרים. למשל, סרטים בנושא תל אביב, כשיש לנו כמה ארכיונים לסרטים, אבל האם המקום הראשון שיפנו זה ארכיון של עירוני תל אביב. אבל גם דבר נוסף, האם אני מסוגלת לתת מענה לטיפול ולניהול בחומר הזה? זה לא קשור דווקא להפקדה, כן קשור ולא קשור, אבל כן אני נתקלתי בזה כמה פעמים, ולמשל על כמעט על כל הסרטים שהיו לי באוסף ויתרתי לטובת הארכיון היהודי לכך, ארכיון הסרטים, בהסכם מיוחד, בלוודא שאנחנו מקבלים אותי קובץ סרוק והכל, שזה יטופל כמו שצריך, גם שם עשיתי הסכם כשהפקדתי אצלם את החומרים, הכל על מנת לשמר ולנהל את החומר כמו שצריך, כדי לוודא שבאמת החומר יהיה יטופל כמו שצריך, ויונגש לכמה שיותר רחב, יונגש לציבור בצורה הכי נכונה ומתאימה. אוקיי, אז בואו נדבר יותר פרקטי על הטופס הזה, על ההסכם הזה. כמה יחידות, הנחות יסוד? אחד, ההסכם הזה, כמו שהוא נקרא, אישור העברת זכויות בחומרים. זה לא הסכם הפקדה כולל שייתכן ויש הרבה מאוד תנאים וכללים להפקדת החומר ואולי סייגים של חשיפה ועוד הרבה דברים שכולנו מכירים. מדובר פה על הסכם ספציפי שקשור בהעברת זכויות. נקודה נוספת, אנחנו ניסינו לעשות את המסמך הזה כמה שיותר רחב שישמש בסיס וכל אחד שיוכל לעשות שימוש בו, ואז על כך ניסינו לצמצם את עצמנו ולא להכניס את כל מה שיכולנו לחשוב, אלא רק דברים בסיסיים, ככה שדעו לכם, זה בסיס טוב וכל אחד בהתייעצות עם הגורמים המשפטיים שלהם יכול על בסיס זה באמת ליצור הסכם שהכי מתאים לאותו גוף שהוא משרת. ונקודה שלישית, כשאנחנו לוקחים אוסף, גם כן כמו שיעל ציינה, לא צריך להיות צנוע, לא צריך להתבייש, צריך לדעת, לזכור שאנחנו בעלי מקצוע ואחראים. ואם אני לוקחת משהו ואני יודעת שאני הולכת לשים על זה, במיוחד במקרה שלי, כסף ציבורי, אני חייבת שההשקעה הזאת תשתלם. לא רק לי ולא לגוף שלי, אלא לציבור כולו. זאת אומרת, אני צריכה שהאוסף הזה, שאני אוכל לעשות אותו לאורך הזמן, כל מה שאני חושבת לנכון. ועל כך באמת בא פה סעיף 2, ובעצם סעיף, תכף נחזור לסעיף 1, הוא הופיע הרבה יותר מאוחר. הסעיף, סעיף 2 הזה, שגם יעל ציינה אותו, הוא הסעיף העיקרי שאומר, הנה, אנחנו רוצים שכל הזכויות, לרבות זכויות בעל, יוצרים, יהיו שלנו. אחד, זה עניין של זכויות, ולכל שימושו. ואנחנו גם עוברים על כל סוגי החומרים, כמה שאנחנו יכולים. מוסכם בזאת לכל החומרים שנמסרים על ידי מפקיד החומר, או מי מטעמו, לארכיון עם השם הרשמי שלו, לרבות כל הצילומים, סרטונים, ביטוי, גרפי, מילולי, וכל מה שאנחנו יכולנו לחשוב, וכן, כל חומרי הגלם. וגם אני אישית נתקלתי בעבודה בדוגמאות כאלה, למשל, מחקרים שמופקדים מחקרים, אבל מאוד מעניין כל החומרי הגלם שעל סמך החומר הזה בעצם
הגיעו למסקנות ולתוצאות המחקר, או איזשהם ספרים ומאמרים שנכתבו. אז גם אותם אנחנו רוצים, ואנחנו רוצים אותם עם כל הזכויות. כמובן, ככל שם בבעלותו. התלבטנו, לא תמיד בן אדם שמפקיד הוא באמת יכול להגיד ולחתום. וניסינו לא להפקיד, ניסינו להיות הכי פיירים ולהגיד, ככל שאתה יודע, ככל שאתה יודע, לא יותר ממה שאתה יכול להעיד. כל זה גם כדי להוריד את ההתנגדות והחשש שאני לא מספיק שאני גם עושה איזה משהו משפטי, וכשאני לא כל כך בקיא, נכון? ולא כל אחד יכול לזכור עורך דין. אבל גם אני מתחייב למשהו שלא בהכרח אני יכול לחתום על זה. אז אינם כעניינם של ארכיון, לרבות זכויות היוצרים וכל זכות אחרת בחומרים. יש לנו הרבה מאוד הפקדות משנים קודמות שלא דאגו לציין במיוחד זכות יוצרים, ועל כך יש לנו בעיה. היום אנחנו מספיק לימודי ניסיון לדעת עד כמה העולם דינמי, ואנחנו לא יכולים להתיימר להגיד, אנחנו עכשיו יכולים לעבור על הכל ולציין הכל ולדעת שכיסינו את הכל. בוא נשאיר לנו את הגמישות הזאת, אם מחר יהיה שינוי חקיקה כזה או אחר, זה לא יפגע בנו ולא ימנע שימוש בחומרים, ועל כך מגיע כל זכות אחרת בחומרים. והארכיון יהיה רשאי, קודם כל העברת זכויות, והחלק השני, לעשות בהם שימוש, על פי מיטב שיקול הדעת, וללא צורך בקבלת ההסכמה מראש של מפקיד החומר, למפקיד החומר לא תהיה כל טענה משפטית, מסורית או כך הלאה. עכשיו, ואז חשבנו, קצת לא מפחיד, נכון? וקצת לא הוגן, למה? סליחה, זה לא אני. איך אנחנו אומרים, תן לנו את הכל ואנחנו נעשה מה שבא... איך אנחנו נגביל ונגיד, רגע, אבל אנחנו בסדר, אנחנו בעלי מקצוע, אנחנו נעשה רק מה שפייר ונכון לעשות. ואז אמרנו, לא, בוא נגדיר את השימוש. והסעיף הזה כפוף בסעיף אחד. סעיף המטרה, לפי מטרת ההפקדה, היא לשם שמירה והנגשה לציבור הרחב של חומרים בעלי ערך היסטורי, מחקרי, חינוכי, שראויים לשמירה לצמיתות בארכיון. ואז הכנסנו את הסעיף הראשון הזה, מטרת ההפקדה, הארכיון שלנו הוא פועל אך ורק לאיתור, קליטה, שמירה והנגשה של חומרים מסוגים שונים בעלי ערך היסטורי ומחקרי, שראויים לשמירה לצמיתות בארכיון. זאת אומרת, די לך, אתה חותם, אתה מוסר, אבל זה לא שהיום בא לי ככה, מחר בא לי ככה, מחר אני אעשה איזשהו שימוש מחקרי. לא, כל מה שאני עושה, כל מה שאנחנו עושים בארכיון, כפוף לאותה מטרה ראויה, ורק על זה אתה חותם. שלוש, אנחנו לוקחים את החומר. חומר יכול להיות מסודר, לא מסודר, מוכן להנגשה, לא מוכן להנגשה. אנחנו חייבים להתחייב, וגם המוסר חייב להרגיש משהו, שהחומר הזה יהיה לו ציפול טוב, הנגשה טובה, אבל כולנו בהגבלות מסוימות של משאבים, תקציבים, ואתם יודעים איך זה עובד. ולכן אנחנו אומרים, אנחנו נעשה את כל המאמץ לטפל ולשמר את החומרים בהתאם לסטנדרטים המקצועיים המקובלים ועל פי תוכנית עבודה. זאת אומרת, אנחנו כן מתחייבים לעבוד כמה שיותר טוב, בסטנדרטים מקצועיים הכי טובים, ובהתאם לתוכנית עבודה, כי מה לעשות כשמישהו מפקיד חומר וחודש אחרי זה, והיו לי מקרים כאלה, אומר, נו, למה אני עדיין לא רואה את זה באתר שלכם? כי עדיין אין לי אתר להנגשת החומר, לא רק חומר שלך, ולא לכל חומר אחר, ואני יכולה לעשות בינתיים מה שאני יכולה, לשמר, לשמור, לשמר, להנגיש בהגבלות שאני יכולה בחדר עיון, וכל זה בכיוון של גם להנגיש בצורה אחרת, ואם אנחנו לא נעשה את זה, לא יהיה מה להנגיש. מוסכם שארכיון יכבד את הזכות המוסרית, כבר צוין, גם על ידי שזכות יוצרים מחולקת לשניים, כספית ומוסרית. מוסרית אי אפשר, גם מאוד רוצים, אי אפשר למסור, לקנות, להעביר, גם אם בעל הזכות רוצה וגם חותמים חוזה, זה לא תקף משפטית. ועל כך אנחנו גם מציינים את זה, אנחנו שומרים על זכות המוסרית, ובמקרה הזה בעצם מדובר על קרדיט,
מזכה שאנחנו נותנים, אבל בהיקף ובמידה הראויים, וככל שהדבר אפשרי בנסיבות העניין בהתאם לשיקול דעת הארכיון. ואחר כך בהמשך אנחנו נראה והמפרסם. למשל, אנחנו עושים תערוכה, ויש צילומים מארכיונים שונים ומצלמים שונים, ומקובל ויפה לתת קרדיט ולגליית כל תמונה זה יצוין, בגודל מתאים ולא להסיט מאיזשהו התרשמות ויזואלית מכל התערוכה. ובא מישהו ואומר, רגע, אבל סליחה, זאת התמונה שאני מסרתי וזה, אני צלמתי את זה ואני רוצה שדווקא בתמונה הזאת יהיה קרדיט בגדול במשהו לא מתאים פה, למהות העניין. ומכיוון ששוב אנחנו משתמשים לצרכים מאוד מאוד נכונים מוסרית, אנחנו אומרים, רגע, אנחנו בוודאי ניתן קרדיט, לא נסתיר את זה. אבל אנחנו ניתן את זה, אנחנו משאירים זכות לעשות את זה בצורה שהיא מקובלת בנסיבות העניין. ואנחנו גם שואלים בסעיף 5, רגע, איזה קרדיט אתה רוצה שניתן? אתה תחציף לנו מפקיד החומר, תגיד בדיוק איך אתה רוצה שזה כתוב, ואנחנו נשמור על זה. הכל בנסיבות העניין, אבל אנחנו ניקח את הבסיס של הקרדיט שאתה מחציף, ואנחנו נשמור עליו. החלק, יש פה עוד דבר המשך של אותו סעיף, מוסכם כי כל שמפקיד החומר סבור שנפלה טעות בקרדיט, יפנה לארכיון בבקשת תיקון. הארכיון אומר שהוא יבחן את העניין, מתחייב לבחון את העניין בזמן סביר ולתת מענה עד כמה שניתן. כל זה בא כדי למנוע באמת פגיעה וגם בזבוז כסף ציבורי. עזוב, אל תתבע אותנו ואל תתן לבזבז גם לך, גם לנו, המון משאבים וכאב ראש והכל. בוא נדבר, תגיד, יכול להיות שבטעות, יכול להיות שלא הבנו, תבוא תגיד. ואנחנו נעשה כל מה שביכולתנו. ויש פה מקום, יש פה מישהו ששומע, יש פה מישהו שמגיב, אבל בואו נהיה פיירים שני הצדדים. והדבר, בסעיף 6 אומר, אתה הפקדת? אל תבוא בטענות, אל תדרוש, כי אנחנו הולכים להשקיע בזה, אנחנו צריכים לטפל בחומר הזה בצורה הכי טובה. אנא, מפקיד החומר מצהיר שלא תהיה לו כל טענה או תביעה בקשר לשימוש בחומרים, לרבות לגבי הפרה של זכות יוצרים, ומצהיר שידוע לו שהוא לא יהיה זכאי לכל סעד ופיצוי, ובלבד שהארכיון פעל בתום לב לממש את מטרת ההפקדה, הפקדת החומר בארכיון, הנה, יש פה כבר טעות, בארכיון, ככל האמור בסעיף 1 לעיל. ושוב אנחנו מחזירים, מה זה סעיף 1? לא מה שבא לנו, אנחנו פועלים לפי אמות מידה מקצועיות. כבר הוזכר פה שאנחנו גם עכשיו הכנו מסמך אתיקה מקצועי נוסף. אנחנו בעלי מקצוע שיש לנו אמות מידה, יש לנו תהליכי עבודה שלא אני בתור עכשיו מנהלת ארכיון החליטה, וזה לא ישתנה גם אם מישהו מחליף אותי. וגם כרגע אני מטפלת באוספים שהיו לפניי, לא כמו שאני עכשיו הבנתי או למדתי, לא כמו שמקובל במקצוע. מה שראוי, מה שיש לו ערך היסטורי מחקרי, ואנחנו פועלים לאיתור, קליטה, שמירה, הדגשה, על אחרי כל מילה הזאת, יש תורה מקצועית ויש מוסר ואתיקה מקצועית, ואנחנו יודעים מה לעשות. עכשיו, זה בסיס שקשור רק בהעברת זכויות. בנימה אישית קצרה, קטנה, לרוב זה עובד. מאוד מפחדים בדרך כלל מזה ארכיונאים. לרוב הדברים עובדים כשמסבירים נכון למפקיד, כשמראים מוספים אחרים, כשמסבירים ש... לפחות במקרה שלנו, ארכיון לא מחפש את הזכויות שלנו. אני לא עושה מוניטורינג ולא מחפשת איפה הפרו את הזכויות שלי. הדבר היחיד שאני דואגת, שלא יתבעו את במקרה שלי את העירייה, ושלא תשקיע כסף ציבורי, ושלא תהיה פגיעה, ושגם הלשכה המשפטית שלי לא תאסור לי מרוב חשש שיתביעו את הפרסום של החומר ושימוש בחומר. והכל לטובת ההנגשה לציבור. וחשוב מאוד שאנחנו נסביר את זה. וכמו שאמרתי שאנחנו לא מחפשים את הזכויות שלנו,
אין לי שום התנגדות לכך שאותו פונה ימשיך להשתמש בחומרים. עכשיו, פה זה רק זכות יוצרים. בהסכם ההפקדה מדובר על כך האם מופקד חומר עצמו או שעושים סריקות, וכל זה בעצם תוך תהליך מסע ומתן כדי להגיע עם אותו מפקיד להסכמה מה הכי מתאים לו. אבל בכל זאת אנחנו צריכים כן לקבל אפשרות להשתמש בחומר לעולם, והעברת זכויות זה חלק מאוד מאוד חשוב בכך. אז בדרך כלל, עד כמה שיש לי ניסיון של כמה וכמה וכמה שנים, עברנו על הכל והצלחנו לקבל חומרים. היו במשך כל השנים האלה כמה מקרים שלא הצלחנו לקבל חומרים, וזה מאוד כואב וחבל. היו מקרים שבסופו של דבר הילדים צאצאים כן באו וראו שהם לא בדיוק מתעשרים מהחומרים האלה ומוכרים, וכן בכל זאת חשבו שעדיף שזה במקום מסודר וכן הפקידו. והיו כמה פעמים שלא הצלחנו, ועדיין ברגע שאנחנו ארכיונים ציבוריים מחויבים לציבור, ואנחנו יש לנו את ההרגשה שאנחנו ממלאים את הייעוד שלנו מקצועי בצורה נכונה, זאת הדרך, דרך חובה בעיניי לארכיונאי לקבל חומרים להפקדה.